הגישה של הממשלה צריכה להשתנות כלפי הנושא הזה. יכולים להתקדם בהיבט של איך אנחנו רואים את הנושא הזה של צער בעלי חיים. טבעונות היא תפיסה שחייבת להיות אורח חיים, וככל שאנחנו נצליח להשריש אותה במדינה שלנו, יש סיכוי יפה שאנחנו נצליח להדביק עוד הרבה מאוד אנשים. להעביר את כל סמכויות משרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה. משרד החקלאות, המבחן המרכזי שלו, זה איך הוא מגן על הצרכנים הראשיים שלו. לא הפרות, לא הלולים, ולא בעלי חיים אחרים. השקנו לפני כמעט חודש תוכנית מאוד מאוד גרנדיוזית על צמצום צריכת בשר. זה לגמרי נכנס כחלק מתפיסה כוללת של הפחתת צריכת בשר כמשהו שצריך מלמעלה. החוק למשלוחים חיים לא הגיע ממישהו טבעוני שוחר זכויות בעלי חיים. ככל שחברי כנסת ידעו, אלא יש לנו ציבור שלם שמתפקד. יש לנו את היכולת לבוא ולשנות את העמדות האלו.